הגוד ברוכה בויסאי. לילי נשמע, שימי מרוס, ירוס וסמורכי. תודה לשפסי כהן על הפיצה הלילה. שרקוי הר גדול. הילה מאוד נהנה, אני רואה. ממש אוכלים כאן חזק. אתה יכול לעשות זום אאוט כזה. סתם להראות את האויל המוכל פיצה. כן, בדרך כלל יש לנו כפול אנשים. היום בגלל הפיצה הגיעו קצת פחות מרגיל. רבו ישי, אנחנו רוזים בדף עין גימל עמוד א', תנן. אולי לפני שנתחיל, יש לנו כאן את שפסי כהן, שהוא יגיד לנו כמה מילים. אתה רוצה להגיד לנו כמה מילים על הסטטוסים ודברים כאלה, איך להביא עוד חבר'ה? כמה אנשים אתה הבאת מסטטוס? בוא נתחיל ככה. למשל, 5, 10? יותר מ-10? בטח. גם בעברית. שכוח, צריך לשלוח כמה וידאו. אתה שולח גם קליפס כאלה, וידאו גם? גם וידאו. יש שם קבוצה, די התפתח קבוצה, שאנחנו עושה את זה גם בעברית עכשיו. קליפים מעניינים ולשלוח, שרואים את הקליפים, לא סתם לראות את זה, גם לשלוח את זה הלאה. לשים את זה בסטטוס. אוקיי, מצוין. קבוצה נוספת שדייב שלח קבוצת פעולה. כן. דייב, כמה חבר'ה יש עכשיו שרואים את השיעור בעברית? לדעתך, בערך. עם כל הכולל הזה ועם ה... 650 לפחות, זה הרבה. לפני כמה זמן התחלנו? שלושה שבועות, וואו. נו, זה הרבה. לשיעור רגיל 650 איש? זה המון. ברוך השם, חזי השם, שימשיך הלאה. ואיזה השם? תשמע, אם אנחנו התחלנו ככה, באנגלית, בוא נגיד שלא היה לנו 650 אחרי שלוש שבועות. אז יש לנו אפשרות להגיע, לעבור אותם בהרבה. אוקיי, בעזרת השם. איך קוראים לך עוד פעם? שכחתי איך קוראים לך. מה השם שלך? איך? הרב ידאי? יכול להיות, כן. לא, לא בטוח. יוסף מה? בן? סניור. שהגיע ישר מבני ברק, ישר לשיעור. ישר כוח, יוסף. נראה לי שכן, ידעתי שהשם שלך יוסף. השם האחרון לא, זה ודאי שלא. אל תדאג, כבר שכחתי קוראים לך מהשם המשפחה. תנן, גונה והפי שניים, אנחנו אוחזים כמה שורות, 2, 4, 6, 8 שורות מלמעלה, עם ג' ומד' תנן, גונה והפי שניים וטובח ומוכר על פיהם. הוא גנב, היה שתי עדים שידעו שהוא גנב. בוא נראה, יכול להיות שזה הציור, לא בטוח, אז נראה את זה מקום החול, יעזור לנו אולי. לא ממש, לא זה. יכול להיות שזה משהו אחר, רגע. אוקיי, בוא נגיד שזה זה כאן. שניים עדים שהוא גנב. שניים עדים שהוא טבח. ומוכר פיהם. אותם שני עדים העידו שהוא גנב, אותם שניים העידו שהוא טבח. ונמצאו זוימים. ומצאנו שהם שקרנים, זוימים ממונו אייסם, באו ואמרו שהם לא ייתכן שהם יעידו, שראו את זה, הם היו במדינה אחרת, במקום אחר, משלמים עושה הכל. הם, מכיוון שהם רצו לחייב את הבן אדם הזה שהם אמרו שהוא גנב, הם רצו לחייב אותו 4 או 5, אז הם חייבים לשלם 4 ו-5, ועשיסם לוי כאשר זומא. מה אליו? שיעידו על הגניבה וחוזרו ויעידו על התביחו. לכאורה, מדובר כאן, שמעידו על גניבה, למשל ביום שני, ואחר כך חזרו ועידו על התביחו, וביום שלישי באו כמו הציור כאן, שעידו על התביחו בזמן אחר. והוזמו על הגניבו, ואימונו איסם ביום שני הייתם בחן יונס, לא יודע איפה, והוזמו על הגניבו וחוזרו והוזמו על התביחו, ואחר כך, הגיעו הייתם אחים, אמרו, יום שלישי גם כן, אתם הייתם במקום אחר, הייתם בבירות, לא יודע איפה. אותם אנשים. לא משנה, אבל, כן, ביום ראשון, כן, צודק. כתוב ביום ראשון גניבה, הנה, בואו נסתכל טוב טוב, כי חייבים לראות את זה. יש כאן גנב, הוא מחזיק עם זה, עם חוט, הוא מחזיק את הכבש. גנב. גם
ביום שני הוא מסכין, שחט, העידו שהוא טבח. בסדר, עם מונוי, נכון. העידות שלהם היה ביום שני וביום שלישי, הם עידים שביום ראשון וביום שני קרה ככה וככה. עם מונוי איסם, קודם לא הייתם שם בגניבה, זה לא יכול להיות, הייתם במדינה אחרת. וגם לא הייתם שם בתפיחה, כי גם שם הייתם במקום אחר. עכשיו ככה, ואיסו כדאי תוכנו מאפרה, הוא נפסל, היה לו מחלויקס. האם... בוא נראה אם אפשר, אם יש לנו את זה כאן. כן, יפה מאוד. זה הסוגיה, כן? האם עד זוימם, הם העידו שהיה גניבה בחשבן. ואחר כך, בטבת, הם אותם עדים, הם העידו חופה, הם העידו על איזה שטר, לא משנה על איזה חוזה. בשבט, הם מוזמו. אימונו איסם, זאת אומרת, שבחשבן שקרנים, בחשבן בכלל לא הייתם בארץ, בחשבן הייתם באמריקה. אז יש לנו מחלויקס, מתי אנחנו מסתכלים על האנשים האלה כמו רשעים? האם למפרע, מאותו יום שתפסו אותם על שקר, זאת אומרת מחשבן הם שקרנים, ולכן כל חופה שהם העידו וכל שטר שהם העידו אחר כך פסול, או שאנחנו רוב ואומר לו, מהיום והלאה. מה שהיה היה, היום הביאו אותם לבזדן והוכיחו שהם אימנו איסם בחשבן, זה לא משנה מה שהיה בחשבן. מהיום והלאה הם פסולים. אוקיי. ואיסו כדאי תוכל מאפרה, הוא נפסל. ואם אתה חושב שאנחנו הולכים אחורנית, הנה, כיוון איצמולו, הגניבו. היה כאן שתי סיפורים, שתי הזומס, על הגניבה ועל התביחה. שואלת הגמור שאלה פצצה. אם אנחנו חוזרים אחורנית, למתי שהם שיקרו, זאת אומרת על הגניבה, יגלוי מיסל מאפריה דאחי, יסידו התביחו, פסול מעבו, אז אין עדות על תביחה. למה? אתה, מתי הם עדים שהם תפחו? בוא נלך בחזרה. בוא נגיד ככה. ביום שני הם עדים שהיה תביחה, אבל ביום שני כבר הוזמו, הם אפס. העדות שלהם זה כלום, למה? כי ביום ראשון יש לנו כבר עדות שביום ראשון הם שקרנים אימונו איסם. אז כבר מיום ראשון אי אפשר להאמין לכלום, לא חופה, לא שטר חוזה, וגם לא להעיד שהם ראו שמישהו טבח. אי אפשר לחייב אותם על עדות שפסולה. עכשיו סתם ככה, בשביל להבין את הסוגיה, פשוט להבין, פשוט, שהרי... כל הזמה זה אומר שהם שקרנים והם לא עדים טובים. מי? אבל התורה מחדשת שבעדות הזאת של הזמה כן חייבים. אוקיי. לא, נראה לי שזה על היום שהם... על היום שהם היו שם. זה על היום של שהדבר קרה. כן? אתה אומר שאני לא אומר את זה טוב. הם מעידים שביום ראשון ראו משהו. בוא נחזור לזה. ביום ראשון או ביום שני. אז ביום ראשון, אתם לא יכלתם להיות שם לראות שהוא גנב. אתם הייתם במדינה אחרת. עכשיו ככה. מאותו יום ראשון והלאה, הם פסולים. אז כבר לא קרה יום שני. מה שהם באו לבזן ויעידו ביום שני, שהם ראו שהוא טבח, זה אפס. ועל זה לא משלמים ד' ו-ה'. אמרי. הורם היה סקינו כגון שוזמו על תפיחו תחילו. אז חייבים להגיד שקודם באו ואמרו שאימונו איסם ביום שני. ביום שני הייתם בחוץ לארץ. אז על זה התחייבו את מה שהם חייבים, את השלוש, שתיים, שלוש. עושים לעדות השנייה ואז עוברים לעדות הראשונה. כן, ואחר כך עוברים לעדות הראשונה. שואת הגמור האמרי, סוף סוף, כי אדרי מצמיע גניבו. אבל בסוף מה קורה? אתה חייב להגיע שהם גם הוזמו על הראשון, כן? הם הוזמו על שניהם. אז תגיד מה שאתה רוצה, קודם הוזמו על התביחו ואחר כך על הגניבה. בסדר. אבל ברגע שאתה מגיע עוד חודש, הם מגיעים עוד אנשים ואומרים, ביום ראשון לא הייתם שמה שהיה גניבה. אז יוצא שמהיום ראשון הזה, הם היו שקרנים ופסולים לעדות, ויוצא שלא היה יום שני בכלל. השקר היה ביום שני. היה שתי שקרים. יום ראשון. זה היה יום של הגניבה. כן. הם לא ראו את הגניבה, אבל מתי הם שיקרו? יום שני. לא משנה מתי הם שיקרו. השקר זה מה שהופך אותם
לא, אבל השקר זה שהם היו שם ביום ראשון. כן, אבל השקר... ביום ראשון אתם לא הייתם שם. אני יכול להוכיח שלא הייתם שם ביום ראשון. בסדר, מה פוסל? השקר פוסל. לא. מה שהם רצו, מה שפוסל כאן זה מה שהם רצו לחייב את הבן אדם הזה בחינם. זה מתי שהם רצו, לא משנה מתי שהם רצו, מתי הם נהיו פסולים. אה, זה מה שהוא שאל, אתה עושה. השקר מייצר את זה. אוקיי. נתפסו רק ביום השני, בעדות השנייה הם נתפסו. אתה אומר שהם נהיו פסולים רק ביום שני, אז הם נהיו פסולים, כי אז הם נתפסו. אז תפסו אותם את השקר שלהם. שומע מה שאתה אומר. בסדר, בסדר, לא משנה. אז תמשיך הלאה. אמירה. בסדר. אבל זה אותו דבר, כן? אז ואחר כך, אחרי שנפסלו, הם העידו על התפיחה, בסדר. סוי סוי, כי הדו מיצה מהגניבו, יגלוי ויסידו התפיחו פסולו מעבו. המאי משם מהתפיחו. אז מה פתאום? אז איך שלא תסתכל, תגיד שהם התחילו, קודם הזימו אותם על התפיחה, אחר כך על הגניבה, אבל שהגעת לגניבה, אז מה שהיה אחרי הגניבה כבר למפריע, זה פוסל אותם, שלום. אז אומרת הגמרא בהלכתו, שהעידו בבס אחס והוזמו. כל העדות שלהם היה במכה אחת, גם על הגניבה וגם על התפיחה. ואז הוזמו, אז אין גם בעיה, לא היה למפרע בכלל, אין מפרע ואין יום לפני ויום אחרי. כל העדות שלהם היה ביום אחד. רק מה? גם כאן חייבים להגיד רבו ישי, שהזמה היה על התפיחה קודם ואחר כך על הגניבה. העדות שלהם היה ביחד, הזמה חייב להיות תפיחה קודם וגניבה אחר כך. כי אם ההזמה היה על הגניבה קודם, אז אין תפיחה. אז לא היה עדות על התפיחה. אומרת הגמור, לימק את הנוי. המחלוק הזה של אביי ורוב, זה קצת בעייתי להגיד לימק את הנוי. אם הוא נותן עדות, מקיימים את העדות של התפיחה, אז בערך הייתה גם גניבה, לא צריך בכלל את העדות של הגניבה. צריך. מי אמר שזה לא היה שלו? אולי זה שלו. בן אדם ששלו לא מחייב בדלת ו-ה. נכון. אז מה פתאום לחייב אותו דלת ו-ה? בערך שהיה גניבה, ברגע שהוא... מי אמר? הם יודעים שהוא טבח. אנחנו ראינו את רובין טובח. עכשיו, מה הוא טבח? צריך שמישהו יעיד שהוא טבח... משהו גנוב. משהו גנוב. צריך את הגניבה. אומרת הגמור, לא מכת הנוי. המחלוגי של הבאי ורוב השעים המרואים, אולי זה מחלוגי של תנועים. שזה, אוקיי, בשמה להבאי ורוב, להתווכח על משהו שהתנועים כבר התווכחו. הוי שניים מעידים אוי סוי שגונב. שניים מעידים שהוא גנב, והם מעידים אוי סוי שטובח, ואותם שניים מעידים גם שהוא טבח. והוזמו על הגניבו, והם הוזמו. אז עידו שבוטו מקצוע עשו, בוטו כולו. אם התבטל חלק מהעדות, אבל ניכנס לזה עכשיו חזק. עידו שבוטו מקצוע עשו, בוטו כולו, אז הכל בטל. הוזמו על התביחו, אם רק הוזמו על החלק של השחיטה, הוא משלם תשלום הכפל, הגנב, שנשאר גנב, הוא צריך לשלם שתיים, ואם משלם תשלום שלוש, הם צריכים לשלם את השאר, בין השתיים לדלת והי. אומר רבי יויסי, עכשיו זה נהיה מעניין רבי יויסי, עכשיו זה נהיה מאוד מעניין. באמת דבר מאמורים בשתי ידוי יויס. הגמור תסביר מה זה אומר. מה אתם חושבים, סתם ככה, מה זה שתי ידויות? מה משמעות של מילים? שתי עדויות. אחד על משהו על הגניבה. זמן שהוא יבוא. אחד על הגניבה ואחד על התביחה. ככה אתם חושבים? אוקיי. אולי זה שתי קטעי עדים? שתי עדים? אולי זה שתי עדויות שונות? טוב, בוא נראה. באמת בואו אומרים שתי עדויות. אבל בעדוס אחס, אם זה אחד, אין שבות המקצוע, סבות הכולה. עכשיו הגמור תסביר. מהי בשתי עדויות? מה זה אומר? ומה היא בעדו סחס? הנה אם היא בשתי עדויות ממש, בשתי כיתות, שיש שם שתי זוגות עדים, בעדו סחס, מה זה עדות אחת? בקעת אחת, בזה אחר זה, שהם מעידים בזמנים שונים. הקעת אחת, אבל הם מעידים בזמנים שונים. ואומר רבי יויסי, ועל זה בא רבי יויסי, זה לא יכול להיות, למה? רבי יויסי בא ואומר, בעדו סחס, בקעת סחס, בזה אחר זה, כי מסעדי הגניבר, שהם מידים על הגניבה, והודה מסעדי התביחו, אותו קאט מידה על שתי דברים, כי מידים על תביחו, איזה שבוטו מקצוע עשו, בוטו כולו. בעצם הוא דבר הגניבו. אז מה הוא אומר? אם זה היה שתי עדויות, והיה הזמה על דבר אחד, על התביחה,
אז זה גם הורס את הגניבה. אומר את הגמור, מערכת תיסח. מה פתאום שתגיד כזה דבר? אם אנחנו יודעים שהשתי חבר'ה האלה, הם שקרנים, גנבים, גזלנים, הם היו באפריקה, בתביכה. זה לא אומר שהם לא היו שם בגניבה? מה? איך הגעת לזה? הם אנשים רעים מאוד, ותפסנו אותם השקר על זה שהם לא היו שם בשחיטה. בסדר, אתה רוצה לחסל אותם, ואתה ממש כועס עליהם. אבל זה לא אומר שהם לא היו שם בגניבה שהיה שבוע לפני זה. אחר כך. אם יש לך אנשים שהם פסולים היום, היום אתה פוסל מישהו, זה אומר שחודש עבר הם גם היו פסולים? לא, אבל זאת העדות. אם זה מעדות שבטלה מצטה, בטלה כולה, כל העדות בטלה. לא, או, יפה, זה הנקודה של הגמורה. יפה מאוד. אבל אתה מבין שיש כאן שתי עדויות, שתי דברים שונים, והם העידו בשתי זמנים שונים. כתוב, אנחנו אומרים שזה שתי זמנים שונים, כן? בזה אחר זה. מה זה זה אחר זה? בשתי זמנים שונים אמרתי. לא, בזה אחר זה, זה בסחס. בזה אחר זה, אחד אחרי השני, אז אומרת הגמור, אל אליו, או, עכשיו נגיע למה שאתה אומר, אל אליו בשתי עדויות. בעדות אחת, כאין שתי עדויות. לא, אלא זה קט אחד. וזה כמו שתי עדויות, ומעניין הוא קט אחד בזה אחר זה, שזה זמנים שונים, בזה אחר זה זמנים שונים, אבל בעדות אחת, בבס אחת, לא. אני שומע שאתה אומר, זה מבלבל קצת את המילים, בסדר, בזה אחר זה, זה אומר, לא אחד אחרי השני, אלא בזה אחר זה, כאילו, היה הפסק גדול, יום, יומיים בין זה, זה אחר זה, אוקיי? אז עוד פעם, אנחנו מדברים עכשיו גם על חוזרת. כמו שאתם כולכם אמרתם בהתחלה, שאנחנו מדברים על קט אחד, שאו שתי ציורים, או שהיא אומרת עדות בבת אחד, הנה, גנבו וגם תפחו. באו לבזדן פעם אחת, האנשים, הבן אדם הזה הוא גנב, לא רק שהוא גנב, הוא גם שחט, ואחר כך תח אימונו יישם, הם תפסנו אותם השקר. או שהם אמרו, הוא גנבת, הוא גנב. הם באו שבוע אחר כך, או הוא טווח. אז, ומיינו כזר, זחס. אז רש"י מסביר כאן שרבי יוסי סובר כמו אביי. אביי אומר, שהולכים למפרע, כן? אז, שפוסלים אותם, פוסלים אותם מהרגע שהם העידו, שזה הולך ביחד, זה אומר שאני הולך אחורנית מהגניבה, ומשם הלאה הכל פסול, מהגניבה והלאה. אבל איזה נחס, רגע, איפה הייתי? שתי וידאו זמנים בזה אחר זה, אבל איזה נחס, ומה הנה הוא כזה אחס בזה אחר זה, אבל בעידוס אחס בבס אחס, לא. שאם זה עדות אחת, בבת אחת, אז זוממים על התביחו, וזה פוסל גם את הגניבה, כן? בבת אחת, הם אמרו, הגיעו לבזן, בן אדם הזה גנב וטבח. עכשיו הגיעו עדים זוממים, אימונו או יישם ביום של התביחה. אבל כיוון שזה עדות אחת, זה היה במקום אחד, עדות אחת, בבת אחת, אז זה הורס את כל העדות, גם הגניבה נפסלה. אין זוממים, תחשבו שנייה, אימונו או יישם על השחיטה. ומה עם הגניבה? אין אימונו יישם על הגניבה, יש אימונו יישם על השחיטה. ומה קורה עם הגניבה? אבל הם העידו על הגניבה, אבל הם נפסלו. אז הם לא צריכים לשלם את הכפל על הגניבה, כי על זה לא היה אימונו יישם, היה אימונו יישם רק על החלק של השחיטה. אז את הדלת, את ה-2-3 הם צריכים לשלם. הגניבה אי אפשר לסמוך עליהם כבר, למה? כי הם נפסלו. הגמור אומרת כאן. זה אותו עדות. וסברו, דכולי עלמא, תור כדי דיבור כדיבור דומי. עכשיו אנחנו נכנסים לסוגיה קטנה של תור כדי דיבור כדיבור דומי. אולי נשמור את זה לעוד שנייה. תור כדי דיבור כדיבור דומי. כן? מה זה אומר? שאם יש עדות אחת, גניבה ותפיחה, וזה נאמר ממש באותו זמן, אז זה נחשב משפט אחד שלם. ואם אתה פוסל חלק מזה, אתה פוסל את הכל.
אם אתה אומר, תור כדי דיבו, לא כדי דיבו דמי, אז יש לך כאן שתי משפטים. גנבו, הוא גנב, והוא טווח. יש הזום על, על התפיחה, אין לך שום דבר, זה לא קשור לגניבה. אפשר לחלק כאילו את המשפט שלו. אבל מכיוון שתור כדי דיבו כדיבו, אם כולם סוברים שתור כדי דיבו כדיבו, אז עכשיו צריכים להגיע, אז מה כן המחלוקת כאן? מה אליו? בורקי מפלגי. אז עוד פעם, שוב, אנחנו רוצים להגיד, אם חוזרים אחורנית, 15 שורות, איך הגמורה התחילה? לי מקטנוי. אולי זה מחלוקת תנויים. המחלוקת זה של אביי ורובה. מה, אכלתם פיצה ואתם הולכים? טוב, שילכו. כן. ילדים. שאז אתם אוכלם? סכן, השאירו את החבר, עכשיו הוא לא יכול לברוח. אני אקרא לכתוב את זה. פעם ראשונה שהוא הגיע לשיעור, הוא נשאר. כן. הגיע לבדוק. כל יום יש פיצה כאן. אוקיי, בקיצור. עכשיו ככה. אז מה המחלוקת? דרבנן צברי, שכחתי איפה הייתי. דרבנן צברי מכאן עולה בור נפסד. או, כן, הייתי באמצע להגיד שיש לנו מחלוקת אביי ורובה, האם... בואו נראה את התמונה סתם, לחזור, למה לא. האם כשמזימים עדים ואומרים שהם פסולים, האם הפסול הולך לזמן שהם העידו, ומשם והלאה הם פסולים, או שמהיום והלאה? אז בואו נגיד שזה בדיוק המחלוקת. דרבנן צברי נמכן עולה, הבה הוא נפסל. מהיום והלאה. וכי אם נמכן היא שעת או כל מדזמי, מעכשיו הם נהיו זוימים, התפיחו דקו מדזמי עיצום, הגני ודולי מדזמי לא עיצום. זה קשה להבין. למה זה קשה להבין? עוד פעם, על החלק של התפיחה הם נהיו עדים זוימים, על החלק השני של הגניבה לא. מה הבעיה בזה? עד שבוטו מקצוס או בוטו כולו, כאילו איך אתה מחלק שערות כאן? בסדר. רבי יוסי סובל מפרי ונפסל, וכיוון מיד כי עשידו עדים מפסלים, שאתה מעיד, מעידים שהם שקרנים, הם נהיים פסולים, כי עדים מולו התפיחה, ברגע שאתה מזים אותם על התפיחה, עדים מולו נעמי הגניבה. עוד פעם, זה לא עיצמו, זה פסול. דותו כדי דיבו, כדיבו דומי. כן? אז הגמור אומרת, אולי יש לנו כאן מחלוקת תנאים. כי הם אמרו, הם באו והעידו גניבה ותפיחה. ואנחנו יכולים להוכיח שהם לא היו שם בתפיחה. עכשיו, איך אנחנו מסתכלים על הגניבה שקרה לפני התפיחה? זה בעצם ללכת אחורה. אם אתה הולך אחורה, זה בסדר. זה אם אתה סובר למפרע. אם אתה הולך מהיום והלאה, אז זה רק על התפיחה ומשם הלאה. אתה לא יכול ללכת אחורה. אז סתם אני רוצה לספר סיפור. מוציא שעבס, למה לא? סיפור מאוד מאוד יפה שהיה רב, סיפור אמיתי. היה רב שהבחורי ישיבה ממש היו קצים אותו והיו עושים לו הרבה צרות. תמיד היו מדברים איתו בלימוד, תמיד רצו להוכיח שהוא כלומניק והם יהודים יותר טוב ממנו. בקיצור, הוא פעם פסק על איזה חתיכת עוף שזה קשר. והם רצו להוכיח שהוא עם האורץ ושהוא לא יודע מה מדבר. אז שלחו את השאלה הזאת לרבי יצחק יוחנן ספקטור. ורבי יצחק יוחנן ספקטור הבין מיד מה שקורה שם. והם אמרו, כתבו שחייבים לפטר את הרב, שהרב יעזוב את המשרה שלו, הוא לא מתאים להיות רב. אז רבי יצחק יוחנן ספקטור כתב למכתב בחזרה של אני זדייטוי, הוא הביא להם מלא ראיות, שהעוף כשר. עוף כשר, הרב צודק. ופתאום הם קיבלו טלגרם, רבי יצחק יוחנן ספקטור, אני רק אומר, תור כדי דיבור כזה, מיד, לא יודע כמה זמן, אחרי הטלגרם הראשון, כשר, טעיתי. ומה היה הנקודה? רבי יצחק יוחנן ספקטור רצה להגיד להם שגם הוא טועה, הוא גולדו והוא טועה. ושלא לא מפטרים רע בגלל שהוא עושה טעות. עושה טעות. תפסיקו להציק לו. גם אני טועה. עכשיו תראו את הגדל של רבי יצחק יוחנן ספקטור, שהוא הסכים לבייש את עצמו ולעשות כאילו שהוא טעה, כי הוא לא טעה. הוא רק רצה להגיד להם כאילו כשר. הוא ידע מצוין שזה לא כשר. הוא ידע שזה טרף. רק הוא כתב שזה כשר כדי להציל את הביזיון של הרב ההוא. אז הוא ביזה את עצמו. טוב. אומרת הגמור...
אמרי, איתו כדי דיבו כדיבו דמי. אבל אם אתה חושב, אם זה נכון שכולם סוברים, שתורך כדי דיבו כדיבו דמי, שזה אותו משפט, דקולי אמן מאפריה הוא נפסל, אז ודאי, לפי כולם, הוא צריכים ללכת אחורנית ולהגיד שכל המשפט פסול, וגם על הגניבה הוא פסול. נפסלו. אלא אוכל, בתורך כדי דיבו כדיבו דמי, כל מפלגי. לא. אז המחלויקס לא הם הולכים אחורנית או קדימה, אלא המחלויקס היא בדיוק בעניין הזה עם תורך כדי דיבור כדיבור דומי. רבון צברי, תורך כדי דיבור, לאו, כדיבור דומי. חכמים סוברים שאפשר לחלק את המשפט, ורבי יוסי סובר, תורך כדיבור דומי, אי אפשר לחלק את המשפט. ואם אתה פוסל חלק מהמשפט על התפיחו, אז גם החלק של הגניב גם נפסל. שואל את הגמרא, וסובר רבי יוסי תורך כדי דיבור כדיבור דומי, אתה אומר שלפי רבי יוסי לא מחלקים משפט וזה נחשב אותו זה, וסנן, הרי זה תמורס, אוי לא תמורס שלומי. או, אז היה לי אורחים לשבת, והתחלתי משהו חדש, שאני שואל את הילדים שלי, אם האורחים רוצים להשתתף בסדר, אבל אני שואל אותם את המושגים בשעס, לוקח את המושגים שהיה לנו במסכתות האחרות, ומה שאני זוכר, זורק להם. והבן שלי הזה, בן 17, נתן לי הרבה נחס, הוא ידע המון המון מושגים, המון. אז, אבל תמיד בחורי ישיבה, לא תמיד, 85%, בוא נזרוק מספר סתם להיות נחמד, הם לא יודעים מה זה תמורה. אתה שואל אותם מה זה תמורה, הם לא יודעים. הנה, שאלתי אנשים, אפילו בשיעור שלנו, שהתחילו רק עכשיו, מה זה תמורה? אז תמורה זה שאתה, יש לך בהמה שאתה אומר שזה קורבן. קורבן. אחר כך, אתה פתאום מגלה שיש לך בהמה הרבה יותר יפה. אתה תהיה כמו מה שקרה שם בתחילת פרי הסוילום, זה הבעיה הראשונה עם קין והבל וזה. אתה נותן בהמה כמו שצריך. אתה אומר, אתה יודע מה? שהבהמה הזאת תהיה במקום הבהמה הזאת. זה פסוק מפורש בתורה. עכשיו, שאני אומר את זה, אז אני מסביר את זה לבחורי ישיבה, ואני שואל אותם, נו, כמה מצוות הוא קיים? הם מתחילים לנחש, מצווה אחת, שלוש מצוות? לא, זה איסור דאורייתא. כן. כתוב בפסוק, לא יחליפנו ולא יאמר אויסוי, הנה, לא יחליפנו, אסור. אתה חושב שאתה עושה משהו טוב, שאתה מחליף את זה במשהו שמן טוב? לא, זה איסור דאורייתא, קוראים לזה תמורו. רב טוי, ואם הומר יומר בהימו בבהימו, ואם עשית את זה, והויו הוא וסמורוסו יהיה קוידש. אז מה שקורה זה שאם אתה כן עושה את זה, אתה עובר איסו דרייסה, ושניהם, אם אתה אומר זה יהיה תמורת זה, והראשון זה אוילו, אז גם השני אוילו. אם הראשון זה שלומים, אז גם השני שלומים. יש לנו, זה לא מוכן כנראה, טוב. זה היה צריך להיות וידאו, אז זה יהיה מוכן מחר בבוקר, בעזרת השם, מקווה. אז הוא מסתכל על הבימה הזאת ואומר, הרי זה קורבן. זה צנום כזה, מסכן, כחוש. ואז הוא רואה משהו יותר שמן, אז הוא אומר, הרי זה תמורה זה. היפה, הגדול, יהיה תמורת זה. אוקיי, בסדר. זה סתם, זה כאילו הציורים באמצע, אבל זה אמור להיות איזה וידאו. אוקיי, בואו נראה, זה יום ראשון, שבס, מי יודע. בוסנן, הרי זו תמורס אוי לא תמורס שלומי. עכשיו בן אדם אומר, ממה, משפט מאוד קשה. אתה רואה את הכבס הזה בצד ימין? הרי זו תמורס... מה שצריך בתמונה כדי להסביר את הציור שלנו, צריך שתי קורבנות. אחד אוי לא, אחד שלומי. והוא אומר על משהו שלישי שעדיין הוא כולו חולן, הוא אומר, השלישי הזה יהיה גם אוילו, גם תמורו. הוא לא אומר גם, הוא אומר משפט, תמורה אוילו, תמורה שלומי. עכשיו, מה הוא אומר כאן? הרי הוא אומר שטויות. בימה אחת לא יכולה להיות גם אוילו וגם שלומי. אוילו זה כולי לשם, אתה שורף את הכל על המזבח. שלומי, אתה אוכל את זה, אתה יכול לאכול סטייקים, הכל. זה לבעל הבית, לכהן קצת. אז מה הוא אומר כאן? הרי זו תמורס אוי לא דבר רמייר. רמייר סובר תמיד בשעס, תפויס לא שוין רישוין. אז הוא אמר כאן, הרי זו תמורס אוי לא, סטאפ. עצור, יש לך כאן אוי לא. מה שהוא אמר אחר כך זה סתם, דיבר הבל. הוא אמר,
שלומים אחר כך, זה לא אכפת לנו. אנחנו תופסים את הלשון הראשון, הראשון השילון זה... נכון, נכון. או, וואי, תסתכל, כיוונת. אמרת, קיבלת. לא, זה הכל, זה שומע, זה כמו טסלה, אתה מדבר, הוא עושה, כן. איך קוראים לזה בעברית? איך אומרים באנגלית? Speech to text, speech recognition. Speech recognition, speech to text, אוקיי. Voice recognition. Voice recognition, יפה. ועושנה, נראה איזו תמורה סוי, לא תמורה שלום, נראה איזו תמורה סוי, דברי אמר. רבי יוסי אומר, אם לקח נסקה ומתחילו, אם זה מה שהוא רצה, הואיל ויהיה אפשר לקרוא שני שם נסקי אחות ורוב כיום. הרי בן אדם לא יכול להגיד, זוכו בשום ובדיבור אחות, זה לא עובד. הוא לא יכול להגיד, זה אוי לו שלומים. תמיד יש לשון ראשון, אתה רוצה ששניהם יקרו, אז איך אתה אומר? תגיד לי, אם רצית ששניהם יהיו, אוי לו, הבימה הזאת תהיה גם אוי לו וגם שלומים, תגיד לי, איך הוא צריך להגיד את זה? בלי לתפוס את הלשון הראשון. הוא רוצה שזה יהיה שניהם. שבן אדם לא מלאך, לא הקדוש ברוך הוא, אפילו לא מלאך, שזה לא הקדוש ברוך הוא מדבר, הוא לא יכול להגיד שתי מילים בבת אחת. אז מה אתה רוצה שהוא יגיד? הוא רוצה שזה יהיה שניהם. אז מכיוון שהוא רוצה שזה יהיה שניהם, אז זה נהיה שניהם. הבימה השלישית נהיית גם מועילו וגם שלומים. אז מה עושים? מה אתה עושה אם יש לך בימה שגם אוהלו וגם שלומים? מה? יירה עד שיסתואב, אתה נותן לו לכל דשא הרבה, עד שהוא נופל בו מום, ואז שנופל בו מום אתה יכול לבדות אותו, ואז שאתה פודה אותו, יש לך עכשיו כסף, מכרת את זה, יש לך כסף, מה אתה עושה עם הכסף? איך? או! שמי מה שזה המצבי אומר? לוקחים את הכסף, חצי ל... אוי לא, חצי לשלומים. זה בחור שלמד 1700 דף גמורה, והוא בן 14, נכון? בן כמה אתה? 14. כן, הוא יודע. חוצים, חוצים את הכסף, בסדר. ואם אומר תמורה סוי לא, ונין לך, ואומר תמורה שלומים, או, אבל אם הוא התחרט, הוא התחיל להגיד זה אוי לא, אחר כך הוא התחרט, ואומר זה שלומים, הרי זה תמורה סוי לא, בסדר. אי אפשר כבר להתחרט. אמרת שזה אוי לא, זה אוי לא. מה שאתה מתחרט לך, זה לא משנה. ואבינו בו, נמלך פשיטו, תודה רבה. אם אמרת שזה אוי לא, וחצי שעה אחר כך התחרט ואמרת זה שלומים, מה החידוש שזה נשאר אוי לא? ודאי שזה נשאר. אומר פה, נמלך בדרך כדי דיבו כאמרינון. או! החידוש הוא שאפילו שהוא אמר את זה תוך כדי דיבו, זה עדיין נשאר אוי לא. אז מה רואים? שרבי יויסית אומר... שזה לא חרוטו. מה שאמרת במשפט אחד, זה לא נחשב חרטה. אנחנו אומרים שזה נשאר אוי לו. אמרי, תראי תור כדי דיבור, אבי. יש שתי סוגים של תור כדי דיבור. יש אחד שרבי יויסי אומר שהוא יכול להתחרט, ויש אחד שאומר שאי אפשר להתחרט. אחד כדי שילה סתם לרב, אחד כדי שילה סורב לתלמד. אחד ארבע מילים, ואחד זה שתי מילים. קילס לילה רבי יויסי כדי שילה שתם לרב, שולם הלכו רבי ומוירי. דנופש. או, כאן נכון, בתמורו זה היה תור כדי דיבו. אבל זה היה תור כדי דיבו ששולם הלכו רבי ומוירי. זה המון מילים, לכן אחרי ארבע מילים כאלה, או הפסק של כמה שניות, בוא נגיד זה שנייה וחצי, שתיים, אז הוא אמר, או, שלומם. מדי מאוחר. כי זה, מדי, זה הרבה מילים. אבל כדי שילה סורב לתלמד, אבל מה שהרב אומר לתמיד שלו, מה הוא אומר? שולם עליך, זה שתי מילים. זה לא כבוד לתמיד להגיד לרב שלו, שולם, שולם עליך. אומרים, שולם עליך, רבי ומוירי. עכשיו אני מבין, יש כאלה שבאים אליי, עכשיו מישהו עשה לי את זה. איך קוראים לו? אוי, שכחתי. טוב, אחד חשוב, אברום, אח שלו הוא המשגיח במטיפתא. הוא אומר, שולם עליך רבי מוירי, עכשיו מבין, הוא חושב שהוא נותן לי כבוד, אבל זה בזיון בשבילי. טוב. שולם עליך רבי מוירי, ארבע מילים. אז אם אתה אומר, שתי מילים, שולם עליך, שולם עליך וזהו, איסלי, אז
שאתה אומר עדות של גניבה וטביחה, זה נחשב אחד. עוד פעם, התחלנו להגיד, רבי יוסי אומר שזה משפט אחד, זה דבר אחד, אבל זה תוך כדי דיבור, כן, כי זה תוך כדי דיבור של רק שתי מילים. אין לך הפסק גדול. אז מחברים את שתי העדויות ביחד, הגניבה והטביחה זה עדות אחד, למה? כי יש מאוד קצת מילים, אין הפסק באמצע. אבל אם יש הפסק יותר ארוך של ארבע מילים, אז זה הפסק גדול, והוא אמר, הרי זה אוי לו, שואלים עליך רבי מוירי, הרי זה שלומים, ודי מאוחר. אומר רוב, עדים שהוכחשו ולבסוף הוזמו נהרוגים. אם עדים הוכחשו, מה זה הוכחשו? הם אומרים, ראובן הרג את שמעון. באים עדים אחרים, לא אומרים אימונו איסם, זה הזומר. הם אומרים, ראובן לא הרג את שמעון, לא נכון. יש לנו עוד ציור, ציור אפילו יותר טוב. מה זה הוכחשו? מה? על המקרה עצמו. שמה? שהם אומרים שזה המקרה לא ככה. לא, הוא אמר שראובן הרג את שמעון. מה יכול להיות? איך אפשר להכחיש? להקת שלישית. שמעון לא יש. יש משהו יותר טוב. ראובן מגיע. ראובן לא מת. הנה הוא, שום עליכם. שמעון, סליחה. הנהרג, בו הורג ברגלוב. שום עליכם, אז זה הוכחש. זה לא הזום, הזום הזה, אימונו איסם, הייתם במקום אחר. זה לא אימונו איסם. הנה, אתם שקרנים, הנה הוא. זה לא הזום. זה נחשב, זה אפילו יותר גרוע מהזום, אבל זה לא, בסדר. אבל כאן רשי אומר, טוב, זה נגיע מחר. רשי אומר כאן, שתי עדים מעידים שראובן הרג את שמעון, ושניים מעידים שזה לא נכון. הוא לא הרג את שמעון. אז זה הכחושה. סתם ככה אני צריך להגיד לכם. טוב, נגיד זה עכשיו. בוא נגיד את המילים. ולבסוף הוזמו. בסוף ראינו, יש עדים אחרים שאומרים, לא רק שראובן לא רג את שמעון, אלא העדים האלה שמעידים את זה, הם היו במקסיקו. שקרנים. אימונו איסם במקסיקו. נהרוגים. עד שהם הגיעו והזימו אותם, הם כבר היו מוכחשים. אז לכאורה, אין לך עדים. שהגיע הזומר, כבר לא היה עדים טובים, הם היו עדים מוכחשים. לא. דהכחושה התחיל את הזומר. שכל הזומר, יש בזה קצת הכחושה. הכחשה זה כאילו, הם התחילו עכשיו את התהליך של ההזמה, אלא שלא נגמרו. סתם שראיתי את זה, חשבתי לעצמי, לא יודע, צריכים להכניס את זה איך שהיא, ואני אומר את זה על עצמי, אני יודע בבירור שזה ככה. בחינוך, נראה לי הדבר, מספר אחד בחינוך זה שההורים צריכים להיות על אותו, לחשוב אותו דבר. כאילו, אם הורה אחד חושב ש, לא יודע, זה טוב לילד שיהיה לו פלאפון לא קשר, וההורה שלא, שמה זה הבעיה הכי גדולה, שיש הכחשה בין ההורים, אז יש הזומו. לא יודע איך זה נכנס לזה, אבל הכחושה התחילה את הזומו. תחילת הבעיות שיש, זה שההורים לא על אותו דף. הם צריכים להיות ממש על אותו זה. אותו קו. אותו קו, אותו מסלול, אותו. המסלול, המסלול. כן, מסכימים שזה נכון בחינוך? נו. נכון, נכון? ודאי. נכון, זה מה שחשבתי גם. אתה אומר על בן צוי ומוירר, הם חייבים להיות ממש על אותו, הם אותו זה. זה, משם מתחיל המון בעיות. אני יכול להגיד לכם, אני יודע. כן. לא, אתם חושבים עליי? לא, אני שכן שלי. אומר רוב, אמינו אמינו לו, דסניה. אז איך אני יודע, אומר רוב, שאני יודע שהכחושה זה תחילת הזומה, ואם מכחישים, אז זה לא פותר אותם מהזומה, בסוף יהרגו אותם. כן, ועשיתי את זה כשזומה, שתי עדים באים ואומרים שראובן הרג את שמעון, הורגים את השתי עדים האלה. דסניו, מידני ביש פלויני שסימס אין אבדוי, והיפי לשינוי. אנחנו יודעים, הנה הפסוקים, אם יש מישהו עבד, והוא מוציא לו עין, כתוב בפוסק חובוב, ושיר עשר לחופשי, לחופשי ישכן אותך עשינו. הוא יוצא לחופשי, כן? ואם הוא פיל לו את השן, אותו דבר. באים עדים ואומרים, שלא רק שהוא הוציא לו את עין, הוא גם הפיל לו את השן. אז מה בעצם הם אומרים? שתי דברים. הם אומרים, קודם כל, אתה חייב להוציא אותו לחירוס.
איבדת את העבד, שילמת $100,000 על העבד הזה, חשב הוא תותח, אתה לא צריך לעשות שפונג'ה והכל, עכשיו הלך. לא רק זה, אתה צריך לשלם לו על שן. כמה עולה שן? כמה עולה שן? רבו יזה, לא יודע. תגיד מספר. כמה שווה שן? שפור אופר. שן בתור שיניים? נו, כמה שווה שן? בן אדם עם שן, בן אדם בלי שן. כמה זה שווה? קיצור, $3,000 שווה שן. כמה עכשיו, דוקטור, כמה עולה עין? זה כספים רציניים. אני לא חושב שמישהו היה מסכים. הנה, סיפור אמיתי, שמרגש, שהיה רוסי, כולם מכירים את הסיפור הזה, שהיה רוסי, שכל שנה בסיביריה, ביום כיפור, הוא היה מוציא את השן שלו, ואם אתה מאבד שן, אתה מקבל יום חופש. אז הוא הגיע בחזרה, הוא הגיע לארץ בלי שיניים. בלי שיניים. כל שנה מוציא שן. שהוא יוכל לצום ביום כיפור, שאולי צריך לעבוד שם בחוץ בסיביריה. אני לא חושב שהוא היה עושה אותו דבר עם עין. כאילו, עין זה... קיצור... לא. נו. יפה. יפה, יפה, צריכים לזכור את זה. אין לי יד, טוב, מישהו ישלח לי. טוב, בדיחה למחר. אבל אני לא אזכור מה זה מוקלט, אני לא רואה את זה. טוב. אתם שמעתם, נגיד את הבדיחה עוד פעם? לא, שנגיד את זה עכשיו, כי יכול להיות שלא ישמעו. תוך כדי שלי. אומרים שמי שמסתכל על הכהנים, אז הוא מאבד עין. ואם הוא מסתכל פעמיים, הוא מאבד שניים. ומה קורה אם הוא מאבד את אם הוא מסתכל פעם שלישית? תראו, הוא לא יכול לראות, אז לא קורה כבר. אוקיי. אבל אני יכול להגיד לכם שהכהנים שעושים כאן דוכן, הם לא כהנים אמיתיים, כי אני רואה טוב מאוד. טוב. שבסאי עומד בצד הזה, אני אף פעם לא ראיתי. אוקיי, זוג את הגמורה. לא, מותר להסתכל, מותר להסתכל, זה לא... לא, אם הם תלית ודאי שמותר, מותר להסתכל. אסור להסתכל על הידיים שלהם, אבל על תלית לא כתוב שאסור. כן. אומר את הגמורה, דסאי מידני ביש פלויני ששים מסעין עבדו יביא בית השינוי, שערי הרב אוי מרקיין. ואפילו האדון מסכים לזה. שנראה מה הכוונה בזה. ונמצאו זוימים, ואנחנו מוצאים שהם זוימים, משלמים דמי עין לא עבד. צריכים לשלם על העין. שואלת הגמורה, מה קורה כאן? אי רידום, הנה מקדקטונים, זה ממש כמו שאתה אומר, דלקה קאט אחינו, זה רק קאט אחת של עדים, משלמים דמי עין לא עבד. בוא זאת המפקילי לחירוס, קודם כל הוא יוצא לחירוס על העין הזה. דמי עין וקבוילי, שאלו מהם, מה, אתה צריך גם לשלם לו על העין, לעבד? ואוי, דמי כולי עבד, לא רב, בואי שלום, הפוך. אתה היית, בגלל שלקחת את הכסף, לאדון אתה צריך לשלם את כל העין. ואוי, שערי הרב, אוי מקיין, הרב מניח לי. מה פתאום שהרב יסכים כזה דבר? כן, כן, זה נכון. אני הוצאתי לו עין, אחר כך הוצאתי לו את השן. אלו, אומרת הגמור אליו, כגוין דאוסו בית רי ואמרי, איפד השינוי, שימי סיינוי. מה שקרה זה שהגיעו שתיים אמרו, שקודם הוא הפיל את השן, ואחר כך את העין. או, אז מה הם רוצים לחייב? המון המון כסף. כי קודם העבד יוצא עם השן, ואחר כך שהוא היה משוחרר, הוא היה ממש ישרול לרגע משוחרר, הוא הוציא לו עין. הוא, זה $20,000 מינימום. $100,000, לא יודע כמה. או, ואמרי, איזה שינוי ושימי זה. דבוי מיטב להוריו דמי עינוי. ואז הרב היה מתחייב בעין. ואז הוא בתרי מציואי. ואז הגיעו עוד שתיים, ואמרי אינוי והודר שינוי. זה לא נכון. מה שקרה זה, העיניים הלכו לו, ואז הוא יוצא לחירוס, ואז שהוא היה משוחרר, הוא הפיל לו שן, אז הוא צריך לשלם $3,000, לא $100,000. אלא מי שינוי. דוי בואי למדע, אלא מי שינוי. דקו מקר שלי כמוי למציאוי. מכיוון שהראשונים מקרישים את החונים, והיינו שערי הרב או אימקין. דניח אלי במאי דקו אמרי. הפוך. האדון רוצה להתחייב בשן ולא בעין.
עדיף לו להגיד שזה היה כמו שאלה שמעידים שקודם העין ואחר כך השן, לא השן ואחר כך העין. ביקוטון אם נמצאו זו ממציאות. וכתוב שהאלה, האמצעים, הם זוהים, משם דמי עין לא עבד. הם צריכים לשלם את העין לעבד. שמעים לא, הכחוש התחיל עשה זומי, שמה שקורה זה שהקט הראשונה מכחיש את הקט השנייה, והקט השנייה לא צריכים להיות זוהים. כן? מה שקורה כאן, שהקט, אם הקט הראשונה מזימים את הקט השנייה, מכחישים את הקט הראשונה, כל אחד מכחיש את השני. הם אומרים שזה קרה ככה. הם אומרים שזה קרה הפוך. אז מה קורה? יש כאן הכחושו. אם יש כאן הכחושו, אז לא היה צריך להיות הזמו. אלא מה רואים מכאן שההכחשה זה תחילת ההזמה. אז כן, ההזמה כן עובד. אם היה כאן הכחשה, אז תעיף אותם. ואין כאן הזמו בכלל. אלא מה? מכיוון שלא מעיפים אותם, ואומרים שהם עידם זוממים, זה אומר שמה שהיה הכחושר, זה תחילת הזומה, אומר רובה. שמע מינו, הכחושר תחילת הזומה. עד כאן. רבו ישראל, שלכם ערב טוב ונעים, מחר בלילה, בתשע. תביאו חברים, סטטוסים וכולי וכולו.